חסרה לך כורסה בסלון ואת בחיפושים מטורפים אחריה. פתאום קלטת אותה את הכורסה הזו שעשתה לך טוב בלב, ואת לא מוכנה להתפשר ולוקחת אותה. היא גם במחיר מבצע, אז בכלל. אז את קונה אותה. סופרת את הימים עד להובלה, מורידת הנלון שהיא מגיעה בהתרגשות שיא, משהו לא מסתדר לך. רוצה להבין למה? יכול להיות שקנית כורסה מבלי להתייחס לסגנון העיצובי של הבית, ואז היא לא מתאימה לסגנון שכבר קיים. יכול להיות שלא התייחסת לשילוב הגוונים. אולי לא התייחסת בכלל למידות של הסלון, ואז יצא שהשקעת ים של זמן, אנרגיה וכסף, בשביל אכזבה, ומשהו שאיך נאמר אפילו לא קרוב לתוצאה הסופית. אם את עדיין מחפשת את העיצוב המושלם בסלון או בחדר השינה שלך או של הילדים, ולמרות שניסית להוסיף רהיטים, אקססוריז, אולי אפילו גם גוונים בקירות, ואת מרגישה שמשהו לא עובד ולא מסתדר לך בעין, תני להציע לך את פגישת הייעוץ שלי, שתעזור לך פלאים. דרכה תביני מה הפריטים והגוונים שחסרים לך בבית, שיהפכו את מה שכבר קיים לוואו, ובסופה תצאי עם תוכנית עבודה שתוביל אותך הישר לעיצוב שחלמת. אם זה מעניין אותך, כל הפרטים המלאים בקישור, בתגובות. נשתמע.